אוקיי, אז ערב טוב לכולן. אמ, אנחנו פה בשנייה כמה עניינים טכניים לראות שהכל עובד כמו שצריך ושכולם שומעים. אז גם תכתבו לי אם אתם שומעים, אם אתם פה, אם הכל בסדר, ככה שנוודא שהכל עובר כמו שצריך. אז אנחנו מנצחות יחד. ואנחנו, תודה אסתר שאת כותבת. והמטרה שלנו בהדרכה הזאת ובהדרכות שיהיו פה בשבוע הקרוב, היא באמת לייצר איזשהו עוגן, איזשהו מקום שבו אנחנו יכולות לשאול את השאלות הקשות של מה יקרה ואיך יקרה ומתי יקרה. לא להכל יהיה לנו תשובות, אבל אנחנו בהחלט פה ככה כדי לעזור לכם ב... נושאים שונים בתוך העסק, בחזרה לשגרה ככה, אז חזרה לשגרה קצת קשה להגיד, אולי מתחילות ללכת חזרה לאט לאט. אז אנחנו מנסות ככה להרים את הראש מעל המים ולראות איך אנחנו בכל זאת דואגות לעסק שלנו, לבייבי שלנו. והיום, הערב, בהדרכה הזאת אני מארחת פה את קרין הררי, שהיא רואת חשבון שאני מאוד מאוד אוהבת, גם ברמה האישית אבל גם ברמת התפיסה. אני חושבת שההבנה שלה של את בעלי העסקים הקטנים, כלומר מעבר להבנה הפיננסית והכספית ואיך דברים עובדים, היא גם מבינה אותנו, את הצרכים שלנו, את ההתלבטויות שלנו, את הקשיים, את האתגרים שאנחנו נמצאים בהם, בטח עכשיו, בטח בזמן הרגיש הזה והמורכב והמציף. אני אומרת לכולם פה שההדרכה הזאת תהיה מוקלטת, כי יכול להיות שלא את כל הדברים שנדבר עליהם כאן הערב תוכלו ליישם מיידית. יכול להיות שיהיו דברים שיקח לכם עוד קצת זמן עד שתניעו, עד שתיכנסו, וזה בסדר גמור. כולנו ככה עוד מנסים להבין מה נכון, מתי נכון. אני חייבת לשתף אתכם שכשדיברתי עם חברה שלי ביום חמישי, אמרתי לה, תקשיבי, אני כאילו אפילו לא רוצה להתחיל לחשוב, כאילו אני אפילו עוד לא שם. ופתאום איכשהו אחרי שבת הרגשתי שאני ככה קצת יותר אסופה, ואני יכולה סוף סוף לתת קצת יד גם לאחרים וגם לעצמי בעסק שלי, טיפין טיפין, צעד אחרי צעד. אז ההדרכה הזאת מוקלטת, וגם אם לא את הכל תוכלו לעשות מיידית, אנחנו כאן איתכם, כלומר זה יהיה לכם זמין להאזנה ולצפייה בהמשך. אז ערב טוב קרין. ערב טוב, נעים מאוד. מקווה להיפגש בהזדמנויות יותר משמחות, אבל בסוף אנחנו פה בשביל להתרומם ולראות איך אנחנו יוצאים מכל ההלם והמצב שאנחנו נמצאים בו. אז נעים מאוד למי שלא מכיר, אני קרין הררי, רואת חשבון. שומעים אותי טוב? שומעים. תתני עוד טיפה זה, בית אבל שומעים. נשואה למשה, שגם הוא רואה חשבון, אימא ל5 מתוקים, בעלת עסק עצמאי, כמו כל מי שנמצא פה מניחה. וכמו ששבות אמרה, בתור רואת חשבון קרוב ל15 שנה כבר, תמיד היה לי, גם בתור שכירה, היה את הדגש שתמיד הייתי שמה דווקא על פטורים ומורשים, כי תמיד החברות מקבלות את כל המידע, את כל המענה, ואיפשהו הפטורים, המורשים, העסקים הקטנים, שזה רובנו, נדחקים איכשהו לפינה, ולא תמיד מקבלים את כל המידע. אז אנחנו פה בשביל זה, בשביל למרות התקופה הלא קלה, לנסות לראות איך אנחנו כן יכולים לעזור ולהרים את כל הדבר הזה. אז אני אוסיף ככה שאנחנו בתקופה שהרבה אנשים לא נעים להם בכלל להגיד או בכלל לשתף, לשאול, אפשר לשאול על העסק עכשיו, זה נעים, זה בסדר, יש לנו כל כך הרבה עבדות והמצב מטורף ברמה שאף אחד לא חשב ולא חלם, ואנחנו די בשבוע של הלם כזה שלא יודעים עוד בכלל איך להקל, אם זה יתקל לנו בכלל מתישהו. אז כאילו בכלל לחשוב על עסק עכשיו, זה כאילו מין תלונות קטנות כזה של שבי האמת בשקט. שבאמת אחת השאלות הממש ראשונות שכתבתי לעצמי ככה להציג בפנייך, כמובן שגם אני אחווה את דעתי, אבל שהיה לי חשוב ככה לשים על השולחן, זה כאילו, רגע, למה בכלל לדבר עכשיו על כסף? כאילו, קורים כאלה דברים מטלטלים וגדולים, וכאילו מה הקשר עכשיו, כאילו, הקטנות האלה? כאילו, מה כסף מעניין עכשיו בכלל?
אז מעניין מאוד. בסוף אנחנו כבעלי עסקים, העוגן של המדינה, אנחנו משלמים את המיסים, אנחנו דואגים לעובדים, אנחנו דואגים למשפחה שלנו, וקודם כל אנחנו צריכים לדאוג מבחינה כלכלית ומנטלית לעם שלנו, לנו כמשפחות, וחלק מהאחריות שלנו זה לדאוג לפרנסה ולעסק שלנו, אין איך לברוח מזה. וכמה שיותר מהר אנחנו נצא מההלם ונבין מה קורה, אנחנו נדע איך להתקדם. אנחנו צריכים להיות פה בשביל המשפחה, זה דבר ראשון, ולהמשיך הלאה. עכשיו השאלה איך בכלל עושים את זה, איך מתחילים. אנחנו מבינים שזה חובה שלנו וצריך, ואז מתחיל כל השאלות, כן לשווק, לא לשווק, למכור, לא למכור, זה רלוונטי, יש לנו בכלל מה למכור עכשיו במצב הזה, אין מי שיקנה, הכל מת. מה עושים במצב הזה? מניחה שבות שגם את נכון קיבלת מאוד. שאלות. באמת, כאילו יש הרבה שאלות קשות וטובות שנשאלות עכשיו. במהלך השבוע אנחנו באמת, כל הדרכה תיגע בנושא אחר יותר ספציפי, ואני בחרתי להתחיל דווקא עם הדרכה שהיא כאילו סופר פרקטית וממש נוגעת ישירות בכסף, כי אני חושבת שאין מה לעשות בסוף, כאילו יגיע ה-30 לחודש או 10 לחודש הבא, תלוי כל אחד מתי ההורדות שלו ואיך העסק שלו פועל, ורוב בעלי העסקים הקטנים עדיין לא מיומנים לעבודה במחזור שנתי ולחשיבה בתפיסה שנתית. להרבה מהעסקים הקטנים אין איזה, את יודעת, מרחבים נורא נורא גדולים של חסכונות או דברים בצד שהם יכולים לאכול מהם, וכאילו אוקיי, אוטוטו יגיע סוף החודש ונצטרך להבין מה עושים, שלא לדבר על מי שכבר ה10 לחודש הזה, כאילו כבר דפק לו על הדלת והוא לא הגיע אליו מוכן. אחרי יולי-אוגוסט, אחרי חגים. בדיוק, אז כאילו, זה כאילו לא חירומי ברמה, ברוך השם, הפיזית אולי, ואולי עוד אפשר להסתדר וכזה, אבל בעיניי עוד לפני להבין איך אני חוזר לשגרה, ואיזה פעולות אני מייצר בעסק, ואיך אני שנייה מאבד את הטראומה, שאפילו על זה נדבר, כאילו נדבר באמת על הרבה הרבה צדדים. כאילו רציתי להגיד שוואלה יש מה לעשות. נכון, שום פתרון כנראה הוא לא יהיה איזה פתרון אידיאלי או זה, אבל אני כן רוצה לפחות לצמצם את הפגיעה, לצמצם את המכה בכנף הזאת, וכן, אני אומרת לא פיזי, אבל בסוף אם אין לי איך לשלם את התשלומים של שכר הדירה שלי ושל הקניות והתשלומים למוסדות, הכל ממשיך כרגיל, ובעצם העסק נעצר באיזשהו אופן, ולכן היה לי חשוב להתחיל דווקא עם ההדרכה הזאת, שהיא כאילו אולי יותר טכנית ויותר כסף, וכאילו הנושאים הפחות מעניינים לכאורה, האפורים, כמו שאנחנו קוראים לזה, אבל א', באמת כמי שמכירה אותך כבר תקופה, אני באמת למדתי להבין שכסף הוא לא רק כאילו נושא אפור, יש דרך לעבוד איתו ויש דרך להבין אותו, ואז זה גם מעניין, כאילו זה יכול להיות משהו מעניין ונגיש, אבל גם באמת, שוב, זה היה נראה לי ה-SOS הראשוני שאנחנו יכולות ככה לתת, וכשדיברנו לפני זה, אז דיברנו בעצם על זה שיש באמת 3 שלבים בתוך הדבר הזה של ההתמודדות כאילו סביב הכסף. מה אני יכול לעשות הרגע, איך אני יכול להכניס קצת, ומה יקרה בהמשך, או איך אני יכול להכין את העתיד בצורה הטובה ביותר. לגמרי, אז קודם כל, מה שאת אומרת כסף, זה הבטן הרכה של כולנו. אולי לא מדברים על זה בקול, אבל זה דבר שהכי מפחיד את כולם. כי בסוף אנחנו צריכים לקנות אוכל, צריך לרדת תשלומים, ואנחנו צריכים איכשהו לשלם את כל הדברים האלה. אז אולי לא כולם מדברים בקול, אבל זה כן משהו שמאוד מפחיד ומלחיץ הרבה אנשים. ובאמת זה מה שאנחנו עכשיו מנסים לפחות להבין איך עושים את זה. אז קודם כל לדעת שאנחנו בתקופה הזאת של משבר, של מלחמה, אנחנו קודם כל לא מחפשים להרוויח. בואו, קודם כל, לפני הכל, רגע ננסה לחסות את ההוצאות שלנו, ננסה להבין איך אנחנו שנייה רק עומדים בתשלומים שגם ככה צריכים לרדת, לא משנה מה נעשה. עסקים שאולי ירוויחו בתקופה הזאת, זה עסקים שמה שהם מוכרים זה הביקוש עכשיו, אם זה אוכל, אם זה כל מיני דברים של חרדות, של פחד וכולי, אז יכול להיות שיש עסקים שכן יצליחו להרוויח מזה כרגע, אבל קודם בואו ננסה רגע לצאת מהמשבר. לא מזמן היה לנו מדינת ישראל רבויה משברים וכל פעם משהו אחר, היה לנו את הקורונה. לא משווה מבחינת זה מלחמה בסוף וזה קורונה, אבל
זה גם משהו שהגיע לנו בהפתעה, ובסוף מלחמה זה משבר, זה הפתעה, זה כואב, יש אבדות, אבל אנחנו רוצים ללמוד איך אנחנו מתגברים על זה. אז בעלי עסקים עכשיו רוצים להבין כל מיני דברים שעברנו כבר בקורונה, ואיך אנחנו יכולים לעבור את זה, ולהסיק מסקנות מדברים שכבר היו, שבקורונה עזרו לנו. קודם כל, יש הרבה בעלי עסקים גם שהם חדשים, שלא מתנהלים בצורה של עסק תקני, שאני תמיד אומרת, תשימו בצד למקרה חירום, ולצערנו זה המקרה חירום כרגע, שתמיד אומרים לנו, תשימו בצד ל3 חודשים, ל4 חודשים, שאם חס וחלילה לא יודעת מה קורה, יש לנו את הכסף בצד. אז קודם כל, עכשיו זה הזמן. ואם יש כאלה שכן שמרו את הכסף, אז תדעו שלשם זה שמרנו אותו, ולא להתבאס שאנחנו צריכים עכשיו לפתוח חסכונות ולשמור ולהשתמש בכסף הזה, לשם זה נועד בשביל להציל אותנו בתקופות האלה. יותר מזה אני חייבת לספר שיש בעלות עסקים שדיברו איתי, שהם בעצם עזבו את העבודה הקודמת שלהם בסוף השנה, שכאילו הם ג'ינגלו בין השכירה לעצמאית, ובעצם מבחינתם אחרי החגים זה היה הזמן שהם רק חיכו לצאת החוצה לעולם ולהגיד את זה, עוד אפילו הם כאילו בשלב ש... את יודעת, עוד האנשים סביבם לא יודעים בכלל מה הם עושים, כאילו שזה עוד יותר... אז זה כמה שלבים, את אלה שמוכנים, את אלה שבכלל לא, את אלה שכאילו הכל חדש להם, רגע, עוד לא התחלתי את העסק ואת מדברת איתי כבר על... אז לא לכולם יש את הכסף הזה בצד, ולרובנו אין אותו בצד, כי רובנו עסוקים בסוף ברגע, בהוצאות השוטפות, בלהרוויח ובלהחיות את המשפחה. אז תכלס, מה עושים עכשיו? באמת, הכל סגור, הילדים בבית, אין לימודים. אנחנו כן צריכים לעשות את זה בצורה רגישה, מתחשבת, בלי להתעלם מהמצב. קודם כל בואו נתחיל במה אנחנו יכולים לעשות רגע בלי כסף. מה אנחנו יכולים כן לעזור לאנשים. לתת בחינם מהידע שלנו, בין אם זה זומים, הדרכות, להתקשר ללקוחות, להתעניין, לשאול מה איתם. אין לכולנו זמן, כולנו עם הילדים, בתור אמא ל5 ילדים זה תקופה מטורפת, באמת אתה רוצה עוד איכשהו להצליח לעבור את כל הדבר הזה, אבל איך אני עושה את זה כשכל הילדים בבית, איך אני באמת הולך לעבודה, שלא נדבר על כאלה שהבעל מגויס למילואים, או שהעבודה חיונית ואתה חייב לעבוד למרות שהילדים בבית. אז נוסיף רק את הקטע המנטלי שאני כל הזמן אומרת, בשביל שאנחנו נוכל לתת מהטוב שלנו ובכלל להשפיע ואיכשהו לעשות, בואו נאכל טוב, נשתה טוב, הדברים הכי טכניים שאנחנו שוכחים מהם, לפחות אני בשבוע האחרון, ימים שלמים שאתה לא אוכל, לא ישן, רק כל היום חדשות ודברים ועסוקים בכל אז בואו שנייה נעבור את השלב הזה, נצא מהשלב של האלם, של החדשות הרעות, בואו נתחיל להעלות לעצמנו את המורל. כי אם אנחנו לא נעלה את המורל, אנחנו רק נרד ולא נצליח להעלות את עצמנו. בתור בן אדם מאמין, אני גם יוסיף ואומר שבסוף אנחנו צריכים, יש פסוק בתהילים שאומר, אשלך על השם יאהבך והוא יחלחלך. אנחנו רוצים לסמוך על הקדוש ברוך הוא ולהשליך עליו את כל הפחדים והדאגות שלנו. אנחנו תקופה של אחרי חגים, ראש השנה, פרנסה של אדם נקבעת לו. אז אני כבן אדם מאמין, האמונה מאוד מרגיעה אותי ומכניסה אותי איזושהי פרופורציה. לדעת שהכל בסדר, יש מי שדואג לנו, בואו רק נעשה את ההשתדלות שלנו. אז בואו נתחיל ככה עם 3 השלבים ששבות אמרה. אז קודם כל... אני כאילו באמת רוצה להגיד שזה נכון, שבכל מקרה, לכל אחד מהשלבים שנדבר עליו, אפילו שהוא, גם אם זה דברים סופר סופר פרקטיים, בסוף אם אין רגע את הנקודה הזאת שאני נעצרת ואומרת, אוקיי, אני מבינה שאני צריכה לשים איזשהו מחסום או הפרדה, בין מה שקורה ומה שמתחולל מסביב ולהיות מעורבבת וזה, לבין רגע לדאוג, להחזיק שנייה את העסק שלי בחזרה ולראות לאן אני לוקחת אותו, וזה לא אומר עכשיו שכל היום אני עסוקה רק בלדאוג לעצמי או זה, אבל אפילו תחליטו בתור התחלה ש20 דקות ביום, שעה ביום, אתם מפנות רגע להבין איך אתם מאוששות את עצמכם מהמצב הזה, וכבר הדברים יהיו הרבה יותר טובים, ויאללה נצלול לפרקטי, כלומר באמת בעיניי, גם לפי השאלות שקיבלתי, זה נראה לי באמת הכי מדאיג אנשים, ואני חייבת להגיד לך קרין, שלך הרבה פעמים הדברים נראים נורא מובנים מאליהם, כי את חיה את זה, אבל כאילו כשאת זורקת ואת אומרת, אבל אפשר שנייה לדחות תשלום, או אפשר זה, אני אפילו לא מבינה, את יודעת, מה זה אומר, איך זה אומר, מה המשמעות של זה, אז בואי ככה נתחיל באמת להיכנס שלב. את פה לעצור אותי, משהו לא ברור. ברור, וגם אתן בנות, אני אומרת לכם שלא סתם
פתחנו את האפשרות ללייב, אפילו שבהתחלה חשבנו שזה יהיה רק מוקלט, כדי שבאמת אם יש לכם שאלות אתם מוזמנות לכתוב בצ'אט, וגם אם לא נתייחס לזה מיידית, אז נתייחס לזה בסוף השידור. אז לפני שאני מתחילה עם אחד, רק עוד משפט קטן, להוריד את האשמה. זה בסדר שאנחנו לא עושות מלא דברים, תורידו את האשמה, זה כבר נותן לנו את הכוחות להתקדם, למה אני עסוקה בזה ולא במשהו אחר. אז קודם כל יש לנו את התשלומים של העסק שצריכים לרדת, בין אם זה שכר דירה, בין אם זה טלפון, אינטרנט, כל הדברים הקבועים שאיכשהו לא משנה מה נעשה, ירדו לנו. קחו דף ועט, אני רוצה שתשבו ותרשמו מה ההורדות שהולכות לרדת לכם. יש הרבה ספקים שהבאנו להם צ'קים, יש הרבה השתלמויות, 1001 דברים, כל בעל עסק לפי התשלומים הספציפיים שלו. יש הרבה בעלי עסקים שאין להם בעיה לדחות תשלומים, לא כולם... אז רגע, אז בואו נעצור שנייה, ובאמת שכל אחת תנסה לכתוב לעצמה איזה הורדות קבועות יש לה בעסק, ואת קרן, אם תוכלי לתת לנו דוגמאות לדברים, כדי שבאמת מי שפחות מורגלת לחשוב ככה, תבין על מה את מדברת. אז אמרנו, זה יכול להיות טלפון, זה יכול להיות ספק אינטרנט. השכירות של העסק, המקום שאתם סוחרים, חשמל, מים, ארנונה, טלפון, בסוף מאוד תלוי אם זה עסק מהבית, תוכנות. שירותים קבועים למיניהם, נכון? ספקים קבועים. פרילנסרים, יש לנו גם עובדים בסוף בתוך הדבר הזה, שעובדים זה לא ספק, אבל מסוג אחר, אבל גם בזה ניגע. ממש כל עסק, ויכול להיות שזה תהיה קוסמטיקאית, והמכשיר לייזר שלה יורד בתשלומים, וכל תשלום הוא 10,000 שקל, וכאילו, אז ממש כל אחד לפי סוג העסק שלו, זה יכול להיות 1,001. הבנתי, אז גם עסקה גדולה שחולקה לתשלומים, היא גם נקראת הורדה קבועה בעסק. כרגע אנחנו יותר מדברים תזרימית, ופחות מה מוכר למס הכנסה וכל דבר, אלא לא, מה... כן, לא מדברת על מוכר למס הכנסה, מדברת על ההתנהלות עכשיו. לקחת דף ועט ולרשום כל מה שהולך לרדת לי, בין אם זה בכרטיסי אשראי, בין אם זה בבנק, ולראות קודם כל מה הסך הכל של ההוצאה שאני מגיעה אליה. לא משנה מה, זה חייב לרדת. עכשיו, לפני שזה יורד, יש הרבה דברים מהרשימה הזאת שאנחנו יכולים לדבר עם הספקים. הרבה ספקים, אני אומרת לכם מניסיון גם בקורונה, פתאום אמרו אין לי שום בעיה, כאילו רק היה צריך לגשת, לעשות אליהם את הפנייה הזאת של לבקש, יש מצב שהצ'ק לא ירד לי עכשיו, יש מצב שנחכה עוד חודש, עוד חודשיים, והם כאילו כן אין בעיה, הכל בסדר, אני מבין. יש כאלה שלא, אבל לפחות לנסות. את הלא כבר יש לנו, ראינו, רשמנו, אנחנו יודעים ש... אני אומרת, אם מתוך כל ההוצאות הצלחתי כאילו לדחות אפילו 10-15%, כבר יש לי הקלה משמעותית. כבר יש הקלה, נכון. אז קודם כל לעשות את הרשימה הזאת, וממש לראות עם איזה ספק אני יכול לדבר, ומה יהיה לי משמעותי שיורידו לי, ולנסות. את הלא כבר יש לכם, בואו ננסה משהו אחר. ובסוף זו תקופת מלחמה, ואנשים כן מוכנים לעזור. לדחות את הצ'ק לתאריך מאוחר יותר, לדחות כל מיני תשלומים, לפרוס אותם ליותר תשלומים. יכול להיות שמישהו שפרסתם לו ל3 תשלומים, יהיה מוכן לא לדחות תשלום, אבל לחלק את זה ליותר תשלומים. דבר שני זה לדבר עם הבנקים. הגענו למסקנה ש... רגע, אמרת לדבר עם הבנקים? אני עצרתי. עכשיו נפשט. כי אני יודעת שבאמת שוב, רוב בעלות העסקים שאני מדברת איתם, הבנק הוא האויב בערך. כאילו, עכשיו לא באמת כי הוא עשה להם משהו רע, אלא בגלל שזה מקום כל כך מאיים וכל כך רשמי, אנחנו מרגישים שאין לנו מקום לדבר איתם. אז אני רק אגיד פה בנקודה ממש קטנטנה, בסוף הבנק הוא נותן שירות, בדיוק כמו שאתם עבור הלקוחות שלכם, הוא נותן שירות עבורכם, הוא זה שצריך לספק לכם את הסחורה, הוא זה שצריך לשרת אתכם בעצם. אנחנו לא רגילים לחשוב ככה, אנחנו רגילים לחשוב על הבנק כמישהו שאנחנו תמיד חייבים לא לספק אליו את התשלום לספק, אבל בסוף אנחנו משלמים להם ומשלמים להם יפה, כדי שהם יוכלו לעזור לנו, וזה כאילו מין סוויץ' כזה בראש שצריך לעשות, אבל ברגע שתסתכלו על זה ככה ותסתכלו על הבנק כשותף שלכם, כמישהו שפה כדי, בסוף גם להם יש אינטרס שהעסק שלכם יצמח. העסק שלכם יצמח, החשבונות שלכם נמצאים אצלם, הם רק מרוויחים מזה כסף, תאמינו לי. הם כאילו אין להם מה להפסיד. אז באמת רגע שנייה לשנות את התפיסה הזאת ולהבין שכאילו לנשום עמוק, אני זוכרת את עצמי כאילו בתקופה שעוד זה היה היחסים שלי עם הבנק, אבל בסוף כשתיצרו את הקשר הזה באמת עם הפקידה שלכם או עם מי שמטפלת בתיק שלכם, יהיה לכם מדהים, אבל גם אם כרגע עוד אין לכם את הקשר הזה, הכל טוב, תזכרו שהם בסוף צריכים לתת לכם שירות. אז זה כזה מהצד שלי, קרין אני מחזירה אלייך.
אז אני אוסיף שאנשים באמת לא יודעים שאפשר לדבר עם הבנק, אז אפשר. תרימו טלפון, זה הזמן, לבקש, אני רוצה פטור מעמלות. לא ייתנו 100% פטור, ייתנו 20%. כבר הרווחתם, אז תדעו שיש מושג כזה בכלל לבקש פטור מעמלות, וגם אם אתם לא סטודנטים או לא איזה תנאים מיוחדים, גם אם אתם רק בן אדם רגיל עם עסק רגיל, אפשר להתקשר ולבקש פטור מעמלות. אז תוסיפו את זה, במיוחד עכשיו שאתם אומרים, לא כל העסקים יכולים מחר לצאת לעבוד, אז רגע, בואו ניגע בכל הדברים האלה שאיכשהו יכולים להפחית את התשלומים. יש הרבה פריסות של תשלומים שאנחנו יכולים לעשות. בשלב הראשון ראינו שיש לנו נגיד 20,000 שקל שצריך לרדת חודש הבא. כמה מתוך זה התקבולים העתידיים שהולכים להיכנס לי? יש אנשים שנגיד סולקים באשראי, והם מראש יודעים שעוד מתקופה קודמת הולך להיכנס 10,000, אני חסר לי עכשיו 10,000 שקל. ולא משנה מה, זה בסוף הסכום שצריך לרדת לי. אז אנחנו רוצים לשרוד את התקופה הזאת. אם צריך הלוואה, אנחנו ניקח הלוואה. אם אנחנו צריכים לשחרר כסף מקרן השתלמות, אנחנו נשחרר כסף. אבל אני רוצה שנראה קודם מה הסכום שאנחנו צריכים לדאוג לו, ולהביא אותו, ומראש להכפיל אותו בחודשיים, 3, 4. להחזיר תמיד אפשר אחר כך. אבל קודם כל, שלא נהיה בלחץ. כי כשאנחנו בלחץ, אנחנו לא נוכל לעשות כלום. לא נוכל לנסות איכשהו לקדם משהו. אז לדבר עם הבנק, אחד מהדברים שאפשר לעשות זה לבקש להגדיל מסגרת אשראי. זה לבקש לדחות תשלומים. עכשיו הבנקים יצאו באפשרות, אני לא יודעת אם כולם, וזה כל אחד יבדוק עם הבנק שלו, אבל יש בנקים שנתנו אפשרות לדחות את המשכנתא, תלוי באזור מגורים וכל מיני 3 תשלומים קדימה. להגדיל מסגרות בכרטיסי אשראי, יש היום חלק שנותנים גם הלוואות בערבות מדינה, הלוואות לא משנה מאיפה. בוא נשים שנייה כוכבית, אז למה להגדיל את המסגרת אשראי? מה, גם ככה אני כאילו נכנס עכשיו למינוס, אז אני אגדיל את המינוס שאני יכול להיכנס אליו, אבל לפעמים כן, כי ברגע שאתם תעברו את המותר, אז אתם תהיו בבעיה. אז לפעמים, נכון, היינו רוצים להיות בפלוס ולהיות רגועים ולדעת שהכל תותים וקצפת, אנחנו במלחמה. כאילו, ואם נרצה או לא נרצה, אצל כולם יהיה עיכוב, יהיה כאלה שיצליחו לעלות על הגל מהר יותר, יש כאלה, יש גם תחומים שיקח להם יותר זמן לחזור לפעילות באופן טבעי, כלומר כל התחומים הטיפוליים, ברור שאנשים יותר פנויים לשמוע ולקבל במקומות האלה, אבל כל התחומים נגיד של לייפסטייל, ייקח להם עוד טיפה זמן, כי אנשים הם לא במקום שהם צריכים לחשוב עכשיו, על איך הבית שלי ייראה, או איך זה, רגע, אנחנו עוד כולנו בהישרדות. אז גם לקחת בחשבון שיהיו תחומים שיקח להם עוד קצת זמן, יכול להיות שאחרי זה הם יפרחו בענק. אני זוכרת שאחרי הסגר הראשון של הקורונה, שכל מעצבות הפנים אכלו אותה, כי הסגר הראשון היה ממש לפני פסח, שזה ממש כאילו אחד הפיקים יש 2 פיקים בשנה למעצבות פנים, אז הפיק המשמעותי הוא לפני פסח, ופתאום הגיעה הקורונה וכולם נתקעו. אבל פתאום בגלל שכולם היו בבתים הרבה זמן וזה, אז פתאום בין הסגרים הייתה כזאת קפיצה מטורפת, שלא רק שזה חיפה לאחור, זה גם נתן פלוס משמעותי. אז אני כן אומרת את זה ביחד עם אופטימיות, כאילו אני לא באה לדכא ולהגיד ייקח עוד הרבה זמן ואיזה באסה, מאוד מאוד יכול להיות שזה אחרי זה יפצה על עצמו, אבל בכל מקרה זה ייקח זמן, ולכן אנחנו חייבים לייצר תשתית. אני לא רוצה להגיע למצב שיש לי עכשיו 20,000 שקל פלוס בחשבון וצריך לרדת לי 50, ואז כשאני אהיה במינוס והכל יתחיל לצעוק הצילו, אז לפנות לבנק. בגלל זה אני אומרת בואו עכשיו, אנחנו בסך הכל שבוע וקצת אחרי, אנחנו עדיין אני לא רוצה שנגיע למצב שהצ'קים לא יכולים לרדת ודברים חוזרים לנו, אלא רגע אחד קודם בואו נעשה את הבדיקות. גם עדיף לנו לבוא לבנקים עכשיו, ממקום נקי יותר, ושאנחנו עוד לא בבעיה, לבקש הלוואה, מאשר כבר כשהכל אדום וצועק הצילו, ואז גם בנק יחשוב אם לתת לנו או לא. אז בסוף איפשהו, אנחנו לא רוצים להיכנס, אבל אם זה המצב, אנחנו נכין את עצמנו, כי בסוף צריך לקנות אוכל לילדים, אני רוצה רגע להתעכב על הנושא הזה של הלוואות, ולשאול אותך. כי את אומרת, לא להגיע כשאתם כבר בקצה, אז איך נדע מראש, האם אנחנו באמת זקוקים להלוואה או לא? אז אנחנו נעשה את הרשימה שאמרנו. אני רואה כמה כסף צריך לרדת לי. כל בעל עסק יבדוק מה כן הכסף הזמין שיש לו, בין אם זה בעובר ושב, בין אם זה בחיסכון שהוא חסך, בין אם זה בקרן השתלמות שאולי זמינה למשוך, ואז אולי עדיף לו לשחרר קרן השתלמות ולא לקחת הלוואה בריבית.
כל אחד יבדוק מה הזמינות של הכספים שיש לו, אבל זה חשוב לעשות את הבדיקה הזאת, ולא כל הזמן להיות בראש רק מה אני אעשה, ואז פתאום כשחוזר הצ'ק, הצילו. וזה אני אומרת, דברים שכאילו אנחנו לא חושבים עליהם, בואו נעשה את זה רגע עכשיו. כי אני לא רוצה שנגיע למצב של, אז איך תדעי אם את צריכה או לא? פשוט לראות מה ההורדות שיש לך, והאם יש לי את הכסף הזה. בהנחה וההכנסות הצפויות הן אפס. אם אין לך תקבולים עתידיים, כי יש כאלה שגם יכולים להוסיף לתחשיב את התקבולים העתידיים, את הצ'קים העתידיים, את הכרטיסי אשראי שגם ככה כבר נסלקו בהם בתשלומים. תוסיפו את זה לחישוב שלכם. אבל כן לקחת חודשיים, 3, יש כאלה גם אומרים חצי שנה, אין לי איך לדעת, אבל כל אחד מה שהוא יכול. בסוף גם אמרנו בסעיף הקודם שאנחנו נבדוק מי הספקים ולמי אנחנו צריכים לשלם, ואז אנחנו נראה מי הסכים לנו לדחות, מי לא, ונגיע לאיזשהו מספר של כל אחד מה כן צריך. אז מבחינת בנקים דיברנו, הלוואות, עכשיו ההלוואות הן בריביות נמוכות, הבנקים נותנים כל מיני הטבות, אז לנצל דווקא את המצב הזה עכשיו שעוד יש הטבות, ולא לחכות למקרים אחרים. תזכרו שתמיד אפשר להחזיר, גם אם לקחנו יותר ולא השתמשנו, אז קוראים חלק מההלוואה. אבל אני מעדיפה שלא נהיה עסוקים בלשרוד, ושיהיה לנו איך לממן את ההוצאות האלה, ואז אנחנו בעצם ערוכים ומוכנים מראש. אז אמרנו גם דחיית משכנתה, יש אפשרות להקפיא תשלומי משכנתה, מי שיכול וצריך שיעשה את זה. זה בפן האישי, לא בעסק, אבל זה גם תשלומים. מה המשמעות של לשחרר קרן השתלמות? קודם הצעת שלפעמים עדיף במקום לקחת הלוואה, לשחרר כספים זמינים בקרן השתלמות. יש לזה משמעות לאחרי זה, חוץ מזה ששם אני לא צוברת ריבית פלוס? יש הרבה קרנות שכבר עברו את 6 שנים, והכסף זמין למשיכה. אז לא תצברי ריבית, אבל יכול להיות שעדיף לך לא לצבור ריבית באחוז נמוך, אבל לא לקחת הלוואה באחוז מאוד גבוה. בריבית גבוהה, חד משמעית. כל עוד יש לך משהו נזיל שאפשר למשוך אותו, או פיקדון שאפשר למשוך, אז זה דברים שאני הייתי עושה לפני לקחת הלוואה בלא יודעת כמה אחוזים שיהיו. הלוואות בערבות מדינה זה הלוואות מאוד עם ריביות טובות יחסית, אז גם לבדוק, יש ממש, אפשר להיכנס באינטרנט, לראות מה התנאים וכולי, עכשיו מקילים יותר בזה, ואז יש כן ריביות טובות, ויכול להיות שאפשר להסתדר עם זה. אבל לא כל אחד זכאי, אז כן לבדוק. לבדוק קודם מה צריך, ברגע שאנחנו נבדוק מה צריך, נדע איך להתקדם. אוקיי, אז המשימה העיקרית שלנו כרגע זה באמת פשוט לעשות איזשהו מיפוי ולהבין מה ההוצאות הצפויות בחודש, חודשיים, 3 הקרובים. אוקיי, עכשיו עשינו רשימה, אנחנו רואים גם שיש לנו כל מיני הוצאות, פתאום אנחנו מגלים, כי בסוף אולי אני לא עובדת, אז יש לי זמן לעשות טיפה דברים אחרים שאני לא מגיעה אליהם אף פעם, אז פשוט לראות מה הסוגי ההוצאות שיש לי, אולי אני משלמת על דברים שכאילו פתאום איזה אינטרנט, איזה ביטוח, דברים שהם בכלל לא תקפים, אז בואו נבטל, זה כבר מצמצם לנו הרבה הוצאות, וכל בעל עסק שאני לא אדבר תמיד יגיד שיש לו איזה כמה דברים שהוא רוצה לבדוק והוא לא מגיע אליהם. אפילו כזה כל מיני אפליקציות כאלה שעשינו פרו וזה וזה וזה, ואנחנו לא באמת משתמשים בהם, אז זה 20 שקל וזה 20 שקל וזה 15 שקל, אבל בסוף זה מצטבר. אבל זה מצטבר, אז בואו נקרא לזה לעשות פסח, ממש לעבור, לראות מה התשלומים שיורדים לנו, ומה שלא חייבים, אז להוריד, מה שאפשר להפחית, להוריד. עכשיו, מי שיש לו עובדים, בעלי עסקים שיש להם עובדים, אז קודם כל מה שאני אגיד, עוד אין הנחיות ספציפיות. זה ממש חשוב, כי היו לנו כמה ששאלו על זה, אז בואי נערך אז אין הנחיות, לצערי, זה לוקח זמן, בסוף המדינה עסוקה כרגע בלהילחם, אז כל שאר הדברים זה יותר איטי. אין תשובות ברורות, אבל אנחנו יכולים להגיד מה היה ממבצעים קודמים, ממלחמות קודמות, ואנחנו מניחים שזה מה שיהיה. כרגע אין אופציה כמו שהיה בקורונה להוציא לחל"ת, כאילו באופן בלי בכלל לחכות, להסכמה, לא הסכמה, פשוט כולם היו מוציאים לחל"תים ובזה זה היה נגמר. כרגע עדיין אין הנחיה כזאת. עכשיו יש לנו פה כל מי שיש לו ילדים עד גיל 14, בהנחה והוא לא חיוני והוא חייב לבוא למקום העבודה, אז אם הוא לא חיוני ויש לו ילדים מתחת לגיל 14, הוא רשאי להישאר עם הילדים בבית, זה רק אחד מבני הזוג. זה בסדר, הכל רגיל, שומעים אותי, לא יודעת, פתאום קפץ. כן, גם אצלי קפץ משהו, אבל כנראה שמישהי התחברה או התנתקה או משהו. אז עובדים, מי שיכול קודם כל, תיתנו את האופציה לעבוד מהבית. גם אז יש עובדים שיגידו אני לא חייב, אני עם הילדים, אבל תנסו לתת את האופציה.
יש כאלה שגם ישקלו פיטורים, כי אם אין לי איך לשלם בסוף לעובד, אז יכול להיות שאני אחליט לפטר. עכשיו, יש פה גם המון דברים של דיני עבודה, בסוף זה שאלות ספציפיות, אני כן מעדיפה שיכתבו ונפנה למי שייתן את המענה הנכון, אבל לדעת שגם בנושא של עובדים, יש לנו מה לעשות, בין אם זה לפטר, בין אם זה להוציא לחל"ת אבל בהסכמה, יש כל מיני אופציות, אז כל אחד שייתן את המקרה הספציפי שלו וננסה לעזור לו. רגע, נסתכל ברשימה. גבייה, גבייה זו שאלה גבייה. סופר חשובה. מצד אחד, זה נכון שבסוף אם אנשים אמורים או היום אמורים לשלם לנו כסף, אז זה נורא משמעותי ברגע זה שכל הכסף ששייך אלינו יהיה באמת אצלנו. ויחד עם זה יש פה את המצב הרגיש הזה שכאילו פחות נוח, בטח אם זה לקוחות שהם בקשר אישי יותר וקרוב, ולא איזה, את יודעת, אנחנו לא ספקי שירות, אנחנו עסקים קטנים, זה הכל מקום אישי ואינטימי, אז באמת מה עושים עם זה? כאילו מצד אחד אנחנו צריכים את הכסף, ומצד שני, איך היית מציעה לעשות את זה? קודם כל, בלי קשר באופן כללי, תמיד אומרת, במצבים כאלה, תתקשרו ללקוחות. סתם תראו מה שלומם, הכל בסדר, שלא נדע, אפילו לדעת בשלומם בלי קשר לכלום, כן, לדעת שהכל תקין, שלא פתאום אתה מתקשר למישהו והוא יושב שבעה ואתה שולח לו הודעה של מה קורה, אתה חייב לי כסף. אז להיות רגישים. ויש הרבה בעלי עסקים שחשוב שנדע את זה, בסוף תמיד אנחנו מדברים שכסף זה שפע, וזה לא רק מטבעות פיזיים שעוברים מאדם לאדם. יש הרבה אנשים שלא מפריע להם המצב הזה של המלחמה, שיש להם בצד כסף, ושהם רגועים, ושהבעל מכניס סכום שהוא מרגיע, אז אם האישה עכשיו עובדת או לא, או ההפך, פחות מעניין אותם. ואם תבואי ותבקשי את הסכום שאת צריכה לשלם, או אוטומטית זה צריך לרדת, זה בכלל לא מפריע להם שירד התשלום, ויש הרבה שלא עוצרים כלום ולא מפסיקים. אז קודם כל ברגישות, דברים שצריכים לרדת כל עוד הבן אדם לא ביקש, אז שהגבייה תיכנס. אבל אם יש למישהו כן איזושהי בעיה, אז גם לנסות לדבר, לראות מה כן אפשר לעשות, איך את יכולה לבוא לקראת, אבל בדיוק כמו מהצד שני, כמו שאמרנו שאנחנו נדבר עם הספקים שלנו, בסוף גם אנחנו נותנים שירות, אז אותו דבר מהצד שלנו גם, לראות איך אנחנו כן יכולים שזה יעזור לשני הצדדים, אבל לא פשוט למחוק ולאפס, ושוב, יש כאלה שלא יהיה אכפת להם לשלם לכם את הכל. אני הרבה אז פעמים מועדת. לא אוטומטית להגיד, הכל בסדר, אל תשלמו לי החודש. רגע, אבל יש כאלה שאין להם בעיה לשלם. נכון, נכון, וגם אני אוהבת הרבה פעמים להגיד, כאילו אני מבינה שהמצב מורכב, אז בואו תיקחו עוד שבוע, עוד 10 ימים ונדבר שוב. כלומר, לא להשאיר את זה, אם הבן אדם כבר העלה איזשהו קושי, אז לא להשאיר את זה באוויר לגמרי, ואוקיי, הלאה בבאבלה, ועוד 2 נזכר לנסות לגבות את הכסף חזרה כשהוא כבר לא זוכר מי אנחנו ומה אנחנו, אלא פשוט לקבוע מועד נוסף לשיחה, לבדיקת מה העניינים, וברגע שאני גם מיידעת אותו, אומרת לו בראש שנדבר, אז גם לי אחרי זה הרבה יותר קל להרים את הטלפון הנוסף הזה. אני מכניסה פה גם ששאלו אותך איך לעבוד כשזה מול פרילנסרים או אנשים שאנחנו עובדים איתם בחבילות גלובליות. אז פה גם נכנס העניין הזה, של קודם כל לדבר, לנסות לראות מה כן אפשר, את הלא כבר יש לנו. אולי פתאום יש כן דרך שאפשר לתת מהחבילה, אולי יש דרך שהם יבואו לקראתנו, אבל לנסות לראות, הכל תלוי גם בסוף על איזה חוזה אנחנו חתומים ומול מי עבדנו, לכן תמיד גם מול עובדים שכירים וגם מול פרילנסרים, תמיד כדאי לעשות הסכמים. כי הסכמים נועדו למצבים שהם פחות נחמדים לנו, למצבים של מה קורה אם קורה משהו שהוא פחות נחמד. אז תמיד כדאי גם לעשות את זה, ואם לא, אז לדבר, לא אוטומטית להתעלם, אז זה הזמן. עכשיו, מה שאמרתי לעשות, התזרים הצפוי שלנו, אז לא תמיד זה לקחת את החודש הקרוב שעשינו הורדות ולהכפיל כפול 3. לפעמים זה משתנה, לפעמים ההוצאה בחודש הזאת היא גבוהה יותר, ואחרת היא נמוכה יותר, אז אני אפילו הייתי עושה תחשיב ל3 חודשים קדימה. ואז עושה את השיקולים של מאיפה אני מביאה את הכסף. עכשיו זה רגע היה... בדיוק, אם אני שנייה מסכמת, כאילו, מה יש לנו לעשות ברגע זה, כדי שנייה לעכל את המצב, או לצמצם את הפער הכלכלי שאנחנו נמצאים בו, אז דבר ראשון, זה לעשות באמת הרשימה הזאת שדיברנו עליה כבר כמה פעמים, לוודא מה ההוצאות שלנו בכלל בזמן הקרוב, כדי שלא נהיה במצב שאנחנו חייבים כספים. הדבר הבא זה לראות מי מהספקים יכול לצמצם
או לדחות, או לחלק ליותר תשלומים, כלומר איזה תשלומים אנחנו יכולים להקל על עצמנו בחודשים הקרובים, ככה עד שנחזור לשגרה ונצליח להכניס כסף בצורה מסודרת יותר. הדבר הבא שדיברנו עליו זה לדבר עם הבנקים, לבדוק האם אפשר לצמצם תשלומי עמלות, האם אפשר להגדיל את מסגרת האשראי, גם פה איזה תשלומים ניתן לדחות, כי שוב אין מה לעשות, אנחנו באמת מקווים שאחרי זה אנחנו נחזור להכניס בצורה מסודרת יותר ויהיה לנו יותר קל לשלם. אנחנו נחזור בטוח, רק לא יודעים מתי. בדיוק, מהמם. לגבי ההלוואות, אז ההלוואות עכשיו בריביות נמוכות, שווה לשקול לקחת הלוואה, לעשות את זה בחוכמה. דבר ראשון, לוודא שאין לנו שום כספים אחרים שיכולים לשרת אותנו כרגע, וגם לדעת, להגיע כשאנחנו יודעים כמה כסף אנחנו צריכים, ולא כזה רק מבעלה אוקיי, אנחנו חייבים כסף, אז תביאו לנו. להיות ככה בשיקול דעת. דיברנו על זה שיש בנקים שמאפשרים דחיית משכנתאות בכמה חודשים וכזה, וחלק שהוא סופר חשוב הוא גם פה, כאילו העבודה האפורה הזאת, כאילו ניג'וז קצת, אבל תבדקו איפה אפשר לצמצם הוצאות. נכון, תודעת שפע, נכון, בדרך כלל אנחנו רוצים להיות כאילו בזרימה ולא כל שקל עכשיו להתחשבן, אבל יש זמנים שאין מה לעשות, אנחנו צריכים ככה קצת יותר לשים לב לפרטים. אז קחו אפילו את הדפי חשבונות של החודשים האחרונים שלכם, ותוכלו לראות איזה הוצאות יורדות לכם ככה באופן קבוע, ולראות מה אתם באמת חייבים עכשיו ומה אפשר לדחות לזמן אחר. נכון, קרין? נכון לגמרי, וכרואת חשבון אני כבר יוסיף שאם אתם עוברים על ההוצאות ועושים רשימה, אז תעשו לכם שתישאר לכם גם הרשימה הזאת לעתיד, לראות שתמיד אתם מעבירים את כל ההוצאות האלה לרואה חשבון. כי בשוטף כשאנחנו מעבירים הוצאות זה כזה מה שבא ליד ומעבירים, וכשאתה עושה את זה ברשימה מסודרת, פתאום אתה קולט שוואי, יש לי פה מלא דברים שאני בכלל אף פעם לא מבקש חשבוניות, אני אף פעם לא מדווח עליהם, שכחתי מזה ושכחתי מההוא, וכשאתה רואה את ההורדות בפועל, אתה נזכר שוואי, יש לי פה עוד מלא הוצאות. אז זה גם הזמן לקחת את כל הדברים האלה, וגם להוסיף אותם לדיווחים שלכם ולעסק עצמו. אז רגע, לפני שאנחנו ממשיכות, אני חייבת להגיד שמבחינתי כל מה שנאמר עד עכשיו כבר היה שווה לעשות את ההדרכה הזאת, כי אני חושבת שיש פה הרבה דברים שרובנו לא יודעים, וגם אם אנחנו יודעים אותם, זה נמצא כזה איפשהו פה למעלה, ולא משהו שאנחנו באמת מצליחים להוריד אותו לפרקטיקה ולשבת עליו. אז כמו שאמרנו בהתחלה, אל תהיו קשות עם עצמכם, לא ביום אחד, לאט לאט, אבל אם כן, כאילו לשים את האצבע על הדבר הראשון, ברגע שיש לכם 20 דקות, שעה ראשונה לפנות, שבו, תמפו את ההוצאות שיש לכם לחודשים הקרובים, ומשם תתקדמו כל פעם שלב אחרי שלב, לפי הדברים שדיברנו פה, ממש כל פעם צעד אחד. אל תנסו ביום אחד לעשות את הכל, גם זה ייאש אתכם, הכי פשוט, וגם באמת זה כאילו לא ריאלי, אנחנו עם ילדים בבית, אנחנו מנסות במקביל, לחזור לאיזושהי שגרה, הגוף שלנו עוד עייף מהטראומה, כאילו דברים יקחו פה זמן, אז עם כל הידע הזה שקרין נתנה לנו פה, בנחת, לאט לאט תהיו סבלניות עם עצמכם, וגם זה לא ביום אחד, כלומר יש לנו... אז זהו, את הפסח והדברים הקטנים לא חייב ביום אחד, אבל כן הייתי רוצה שלפחות את הכללי כן לעשות, כי בסוף צריך לעשות פעולות מהירות. נכון. מבחינת ההורדות שלנו והדברים הצפויים. נכון. עכשיו אמרנו את כל זה, מה את אומרת? הורדנו סטרס. בשלב ההכנסות. כן. אני מקווה שהורדנו סטרס רגע ואיך נושמים בכלל. עכשיו יש עסקים שלמרות כל המצב הזה, ממשיכים לעבוד. כמה שזה לא נראה לנו, אנחנו עדיין יכולים למכור. כמובן ברגישות וכמובן שלא כל דבר מתאים לעשות, אבל סתם למשל, אני אתן דוגמאות מהקורונה, היה לי ספר שהיה הולך לספר בבתים, עכשיו ראיתי שכבר הרבה הולכים לספר חיילים, עכשיו אמרנו גם אם זה בהתנדבות, אתם עושים משהו, אתם עושים פעולות שבסוף גם אתה בעשייה, אתה לא מרגיש שאתה לא עושה כלום, וגם בסוף זה מקרב אותך, כשאתה מתחיל ואתה עושה דברים, איכשהו זה קורה. אז תעשו דברים. אני גם כאילו מאוד מאמינה במגנות וכאילו להשפיע עליי כמו, כן, בסוף כשאני בפעולה, אני משדרת לעולם, לבורא, לכל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, שאני פה בשביל לתת, אני פה בשביל לעשות, עם כל מה שאני משדרת זה, וואי, אין לי כוחות, אין לי זמן, אין לי יכולת, אין לי זה, אז גם
האפשרות שתיכנס עבודה במצב כזה היא נמוכה. כלומר, ברגע שאנחנו באיזושהי עשייה, אז זה מביא דברים, אני מאוד מאוד אוהבת מה שאת אומרת, שלעשות דברים, כן, גם אם זה כרגע עוד בהתנדבות, וגם אם זה מרצון באמת לתת, כאילו באמת המקום הזה של האמונה, שבסוף אל תדאגו, הדברים כאילו יחזרו וטוב מביא טוב, והכל בסדר. כן. אז כן, בשביל שזה יקרה, אנחנו כן צריכים קצת להיות יצירתיים, אז זה הזמן לצאת ככה לחשוב קצת יותר, אם לא, אם לבד קשה לנו, אז עם חברה, עם מישהו, לשבת ולחשוב איזה באמת רעיונות, איזה דברים יכולים להיות, יש הרבה שיכולים לעשות דברים דיגיטליים, יש הרבה שיכולים פיזית לצאת. אני יכולה להגיד בתור רואת חשבון שמלווה עסקים, שכל מי שעובד בתחום של עיסויים, ציפורניים, לייזר, לא משנה מה, זה עדיין עובד. אולי לא באותם נפחים, אבל לפחות בנפח שזה יכסה את ההוצאות שלך. אנשים עדיין רוצים את השנייה, תנו לי לעשות ציפורניים, רק את השעה לנפש הזאת, לא לראות את הילדים, לא לשמוע כלום, כן, בא לי את ה... זה קורה, זה לא שזהו, כולם סגרו. אומרת בוודאות, גם נכון, אני ואחד בעצמי... מהדברים שהכי עוזרים בשביל לזהות באמת מה אני כן יכולה לעשות עכשיו, זה באמת לשאול באופן כנה, מה הלקוחות שלי צריכים ממני עכשיו. ובנקודה הזאת אני גם רוצה להגיד משהו, לגייס לקוחות חדשים, זה הרבה הרבה יותר מורכב מלעבוד עם אנשים שכבר היו לקוחות שלכם בעבר. אז ממש תיקחו לכם דוגמה של 2-3 לקוחות מהעבר ותנסו לחשוב מה עכשיו אני יכולה להציע להם. ספר שאלה מעולה על מעצבות פנים, קודם התייחסנו לזה קצת, באמת בזה שזה באמת תחום שעוד ייקח לו זמן לחזור לפעילות, כי אנשים באמת לא בראש כרגע, אבל, ותכף נשאל את קרן אם יש לה כיוונים ורעיונות, אבל באמת המקום הזה של שנייה לחשוב. אני אישית כבר הייתי בנוגע לעיצוב פנים, על מלא כאלה שכבר מתכננות עם בתים שנפגעו, איך אנחנו יכולים לתכנן את הבית שלכם לקראת השיפוץ ולקראת, כאילו ממש לבוא ולעזור ולתת מהידע שלהם, זה עדיין לא הכנסה, אבל לבוא ולתת מעצמם ופשוט לעצב את הבתים, לשקם אותם לאחרי. ממש ראיתי כבר הרבה פרסומים של אנשים שמוכנים לעשות את זה וכבר על זה. אז יכול להיות שאתה תחליט שאחד, שתיים יהיה בתרומה, ואחד מביא עוד אחד, כי אתה לא באמת, אבל יש גם בתחום הזה. וגם לקוחות קיימים, כן לבדוק אם הם פנויים, כאילו מה רמת הפניות שלהם לקדם את התהליך, ודווקא לנצל את הזמן הזה, ככה לצמצם פערים וכמה שיותר לקדם את הפרויקטים האלה, כדי שברגע שכן יהיה רלוונטי, יהיה פניות לקבל פרויקטים נוספים. יש אנשים שבגלל שעכשיו הם לא עובדים, ואין להם בעיה של כסף, ואמרנו שיש כאלה, אז מתאים להם לעצב את הבית. זה עושה להם רוגע, זה עושה להם שקט, הם יודעים שהם מתקדמים כי הם לא בלחץ בעבודה. נכון, אבל באמת זו שאלה לגבי איך אני משווק את זה, איך אני מוכר את זה, וזה באמת דברים שאנחנו נדבר עליהם במפגשים בהמשך. היום זה כאילו באמת נוגע יותר בצעדים הכלכליים. אז את אומרת, רגע, אחרי שכאילו נשמנו ובדקנו שההוצאות שלנו מצטמצמות למינימום הניתן, ועשינו סדר וזה וזה וזה, עכשיו כשאנחנו רגועים אפשר להתחיל לחשוב יצירתי, אבל עד שלא עשיתם את הסדר הזה, הסטרס והלחץ והמנוע ההישרדותי שלנו כל כך גבוה, שהיכולת שלנו בכלל לחשוב מה אפשר לעשות ואיך לעשות, הוא כמעט מנוטרל לגמרי. אז שנייה רגע באמת תטפלו בכל מה שדיברנו עליו קודם, באיך אני מצמצם את ההוצאות ואיך אני מוודא שהתשלומים נדחים, כדי לא להיות בחרדה הזאת של מה יקרה בסוף החודש, וברגע שנוריד את זה אז באמת תהיו פנויים יותר לחשוב יצירתי, ונדבר בהמשך השבוע על איזה סוגי פעולות כן אפשר לעשות בשלב הזה בעסק. מספיק לי שאנחנו נחזיק בראש שלנו, שכן אפשר להכניס, שכן יש מי שישלם, שכן איכשהו אני יכול להכניס הכנסות. לא לכולם מחר נסגר העסק, יש הרבה בעלי עסקים שיכולים להמשיך לעבוד. יש הרבה שלא, יש לי מישהי שהיא מתעסקת באירועים, אין עכשיו לא בת מצוות, לא בר מצוות, אבל היא התחילה לעשות מארזים. לנשות מגויסים, ללידה, זאת אומרת, היא כן יצאה קצת מהמקום הרגיל שלה, אבל היא כן דואגת להכניס משהו. אם זה חנות נעליים, שהוא פשוט מוכר לפי הזמנות בוואטסאפ, כי כשלילד נקרא הנעל והחנות סגורה, אז איכשהו אנחנו צריכים כל מיני דברים שהם לא תמיד בשגרה שלנו, אבל כן יש פה מיני איזה שהם פתרונות, ולנסות להיות יצירתי ולדעת שיש מי שיקנה, ואנשים מוכנים לשלם. לפחות לנפץ את הדבר הזה של הכל מת, אין עכשיו אף אחד לא ישלם לי, אני לא, אין, זהו, אין לי כסף יותר. לא, אנשים מוכנים לשלם, אנשים הולכים לעיסויים, אנשים הולכים
לטיפולים, אנשים קונים בגדים, גם עכשיו, לאנשים יש כסף. טוב, קריני, אנחנו ככה לקראת סיום, אז אני כן רוצה שנתייחס רגע בקצרה ליום שאחרי, כי נכון, לפעמים אנחנו באמת בתקופה הזאת לא יכולות לעבוד בצורה שוטפת כמו שהיינו רוצות, או כי אין לקוחות כמו שאנחנו רגילות, או כי פשוט היום יום עוד הילדים בבית, היום יום דורש אותנו וכזה, אבל עדיין יש דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי שברגע שנהיה ביום שאחרי, נגיע כמה שיותר מוכנים וכמה שיותר בשלות ככה באמת לגלגל את הדבר הזה. כן, אז דיברנו על הוצאות, על הכנסות, ועכשיו באמת, לפעמים עשינו כל מה שיכולנו, ועדיין טוב, מה עושים עכשיו? אז אם בכל זאת נשאר לנו זמן, בואו נחשוב על מה קורה יום אחרי, נגמר המלחמה. אנחנו רוצים לא כשנגמר לחשוב מה אנחנו הולכים לעשות. יש לנו עכשיו זמן, אנחנו לא יכולים להתעסק במחירות, בואו נעשה עכשיו כל מה שקשור לדברים שאנחנו רק חולמים לעשות אותם ואף פעם לא מגיעים אליהם. לכתוב פוסטים, להסריט סרטונים, גם אם זה אולי קצת קשה, אבל להכין את עצמנו ליום שאחרי. כשזה ייגמר אנחנו נרצה להפיק הכנסות, אם אנחנו אז נצטרך לצאת עוד פעם מהאלם של רגע זה נגמר ואנחנו צריכים עכשיו לעשות משהו, אנחנו עוד מה זמן. שנקרא תשתיות, לעשות סדר ברשימות תפוצה, סדר בהוצאות, סדר בהכנסות, כל הדברים האלה שכאילו תמיד אנחנו יודעים שהם צריכים להיות מטופלים, אבל לא מטופלים עד הסוף, לגעת בהם קצת יותר. גם ברמה של לשאול אותך, קרין, כאילו הרבה שואלים באמת בתקופה הזאת, האם המדינה תפצה אותנו? מה יהיה? איך יהיה? איזה הקלות יש במיסים? מה קורה בצד הזה, ביחסים של העובד, של בעל העסק הקטן מול המדינה? האם יש לך משהו לחדש לנו לגבי זה? דברים שאת יודעת שכבר עכשיו אפשר לסמוך עליהם? מה קורה בתחום הזה? אני כן יודעת שאת יודעת, אני אמרת את זה קודם בקצרה וזה מאוד מאוד נכון, המדינה כרגע חדורת מטרה ומתעסקת בלהילחם, כאילו זה כרגע מה שמעסיק, אבל השאלה אם בכל זאת יצאו כל מיני הוראות או דברים שאנחנו כבר יכולים לבנות עליהם או להשתמש כל יום בהם. לפני משהו, הנה נכון להיום בבוקר כשישבנו לכתוב מה נדבר ורשמנו נקודות, אז כל מי שמדווח חד חודשי, מי שיודע מה זה, יש כאלה שמדווחים חד חודשי, יש כאלה שדו חודשי, אז כל החד חודשי של ספטמבר, הדיווחים נדחו עד ה-26 לעשירי, זה נכון להבוקר, תוך כדי שדיברנו זה כבר התעדכן עד ל-27 לנובמבר. זאת אומרת, המע"מ של ספטמבר, אנחנו יכולים לשלם עד ה-27 לנובמבר. כלומר, המדינה עשתה לנו דחיית ספקים, סתם, אמרנו, אתם צריכים לשלם, נכון, אבל אנחנו מוכנים כאילו לתת לכם עוד טיפה זמן להתארגן על זה, עוד קצת זה לא יצטרך לרדת הרגע. ספטמבר היה אמור לרדת ב-15, שזה אתמול, זה נתנו לנו עוד יותר מחודש קדימה. למה? בדיוק בשביל המקרים האלה. עכשיו, זה המע"מ של ספטמבר, מי שדו חודשי עדיין אין הנחיות, זאת אומרת מי שספטמבר-אוקטובר שצריך לרדת בנובמבר, עוד אין דחייה, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל גם לזה הם ייתנו את המענה כשנגיע לזה. אוטומטית אמרתי עד נובמבר, אני מתכוונת לבעלי העסקים הקטנים יותר, כי מי שהמחזורים שלו מאוד מאוד גדולים ברמה של מיליונים זה לא רלוונטי. כן הם גם נתנו הנחיה שלא יוטלו קנסות על פיגורים בהגשות, גם עד סוף נובמבר. יש אורכות שנתנו להגשת דוחות שנתיים, עכשיו אנחנו ב-2023, צריך להגיש דוחות ל-2022. אם יש פה מישהו שעוד לא הגיש, וזה עוד נקודה ככה שרציתי לדבר עליה, ויודע שיש לו דוח שאמור להיות לו שם החזר, זה עוד דרך שכסף שאנחנו יכולים לקבל אותו. ניתנה הוראה לשחרר החזרים כמה שיותר מהר. אז אם אתם יודעים שבדוח 22 צפוי לכם החזר, דברו עם הרואה חשבון שלכם, שיכין לכם את הדוח ויגיש אותו כמה שיותר מהר. אני חושבת שתוך כדי שאת מדברת, מה שעולה לי בכל מקרה זה דברו עם הרואה חשבון שלכם, נקודה. אם הוא זמין, אם הוא לא בדיוק במילואים, אז זה, תבקשו לקבל מענה. הרבה ממה שקרין אמרה פה, לחלקכם אולי נשמע סינית, תבקשו לקבל מידע. זה חלק מהשירות שמגיע לכם. יש רואי חשבון שיודעים לתת את המענה הזה מראש ומעדכנים ומסבירים וזה, ויש כאלה שפשוט חושבים שאתם יודעים את זה לבד או לא יודעת מה, אז פשוט בעיניי, אז שוב אם אמרנו ככה פעולות קטנות, אז אחרי ההוצאות, אחרי הזה, יום רביעי בבוקר, יום חמישי בבוקר, תרימו שנייה טלפון לרואה חשבון ותבינו רגע מה המצב שלכם, מה צריך לרדת בקרוב,
גם ברמת המיסים וגם ברמת אולי החזרים שאתם יכולים לקבל. הנה קרין דאגה לי לפני חודש לאיזה החזר שהייתי אמורה לקבל מביטוח לאומי, וכל מה שהיה צריך לעשות זה ללחוץ על איזשהו כפתור במערכת שאומר שאני באמת מעוניינת לקבל את ההחזר עכשיו, ולא מתישהו כשביטוח לאומי יחליט, והכסף היה אצלי תוך ממש מספר ימים. אז לנו לפעמים אין את הגישה למידע הזה, ואנחנו לא תמיד יודעים, אבל באמת, תרימו שנייה טלפון ותנסו, תוודאו שכל הכספים שאמורים להיות אצלכם, נמצאים אצלכם עכשיו. באותה מידה אני גם אגיד שאם מישהו יודע שבדוח השנתי שלו יוצא לו חוב, אז אל תגישו את הדוח עכשיו, תבקשו מהרואה חשבון שלא יגיש לכם, כי אין לכם עכשיו איך לשלם מס הכנסה, ואנחנו לא רוצים שיקפוץ להם כל הזמן, יש חוב שלא שולם, יש חוב שלא שולם. כל עוד אתם מיוצגים אצל רואה חשבון, אז לרואה חשבון יש אורכות. הוא יכול להשאיר את כל הדוחות עם חובות, לשים אותם בצד, יש אורכות לדוחות, אז את אלה שעם חוב להשאיר את תקופה שאנחנו מגישים אותם מאוחר יותר. אז אותו דבר גם בכיוון ההפוך. מבחינת אכיפה, עיקולים, אם כבר יש חובות, אז גם נתנו הנחיה מהמדינה לרשות המיסים לא לעשות כרגע עיקולים. כן, אם אתם יודעים שיש חובות, תנסו כן לראות מה עושים מבחינת להגיש בקשות לפריסה. זה דברים ששוב יותר מול הרואה חשבון שלכם, אבל עצם הידיעה ולהבין מה קורה, אם יש מישהו שיש לו חשבונית גדולה שהוא לא הגיש אותה ויכול לקבל על זה החזר ממע"מ, אז אם המדינה נתנה הנחיה לשחרר החזרים מהר, במצב רגיל יכולים להגיד לי גם 30-40 יום עד שההחזר, אז עכשיו זה הזמן, עכשיו יחזירו לכם מהר יותר. אז לקחת את זה בחשבון. ופיצויים? פיצויים למלחמה. טוב, זה נושא שלצערנו עדיין אין תשובות. אין הנחיה משמעותית, אני כן יכולה להגיד שאני כל היום מתעדכנת, והם היום היו כל היום בכנסת בוועדות, ועדיין אין תשובות. המתווה שככל הנראה הולך להיות, זה בין צוק איתן לבין הקורונה. יש לנו מדינה רוויית מבצעים, מנסים כן לגבש משהו באמצע, אבל עדיין אין הנחיות. אני יכולה רק להגיד מה היה מבצעים קודמים. בגדול, כל מי שהיה 7 קילומטר מהרצועה זה היה לרוב פיצויים לפי אחוז הירידה, אחר כך הם מתרחקים קצת יותר מהרצועה עד 40 קילומטר, אחר כך לשאר הארץ. אני מניחה שההנחיות לשאר הארץ לא יהיו כמו למי שבעוטף עזה, וצריך לזכור שבסוף פיצויים זה למי שיש לו איזושהי פגיעה מהמלחמה, ויכול להיות לצערנו שהרבה גם יפלו בהנחיות, כי זה כללים מאוד יבשים, שיכול להיות עוסק חדש שהוא לא יקבל פיצוי רק כי אין לו למה להשוות שנה קודמת, כי הנוסחה החליטה שמשווים לשנה קודמת, אבל אין לי שנה קודמת, ואני כבר חצי שנה עובד, והיה לי הכנסות 10,000 כל חודש, אבל עכשיו אין לי, ואתה פשוט נופל בין הכיסאות. אז אני אגיד מהניסיון שלי, שאני מתייחסת לפיצויים כמין אם כאילו, תקבלו... הגיע איזה יופי, כן, אבל כאילו ממש לא לבנות כן. על זה, או לחשוב, כאילו, זה יכולה להיות הפתעה נעימה, אבל לא יותר מזה. זה גם תמיד בדיעבד. ויותר מזה בקורונה, אפילו היינו מקבלים פיצויים, ואחרי זה היו בודקים אחורה חזרה, והיינו צריכים להחזיר, כאילו, להתייחס לדבר הזה ממש בזהירות בעיניי, אלא אם כן אתם ממש מיישובי העוטף, והפגיעה מאוד מאוד ברורה וחד משמעית, חוץ ממקרים כאלה. יהיה הנחיות ברורות גם לכל שאר הארץ, אבל כמובן לא להגיש אם אתם לא זכאים, ולא לעשות את הטעויות שעשו בקורונה, אני מניחה שזה גם לא יתאפשר, אבל לא לבנות על זה. כי תמיד הפיצויים האלה זה לוקח זמן, וזה בדיעבד אחרי שהסתיימה המלחמה, ותעקבו גם, יכול להיות שיש שינויים ולמדו מלקחי העבר, והכל יהיה כן יותר מהר. אז תעקבו, תשימו לב, אני כמובן גם שבות, מעלה, מעדכנים, אבל... יואו, קרין, כמה מידע, אפילו אני כזה שתימנתי לעצמי תוך כדי עם המרקר, דברים שגם אני צריכה לבדוק ולעשות. אין ספק שבאמת נתת פה באמת לא מעט דברים פרקטיים שאפשר לעשות אותם. אני חוזרת שוב למה שאמרנו בהתחלה והזכרנו אחרי זה בהמשך. חשוב לטפל בדברים, אבל חשוב לעשות את זה בקצב ולנשום עמוק. כן, אני אדגיש שההוצאות זה דבר שחשוב לעשות, הבדיקת הוצאות כמה שיותר מהר, ואם צריך להגיש בקשות לעשות את זה. זה נכון שזה כאילו ממש לא הדיפולט שלנו, זה לא הדבר הראשון שהיינו בוחרים להתעסק בו, גם אם כבר התפננו לעסק, הרבה מאיתנו אם התפנו אז ירצו לדבר עם לקוחות, ירצו את הקשר האישי, ירצו להתעסק במה שהם אוהבים בעסק, אבל זה באמת הרשת ביטחון שלכם, כאילו בסוף עסק
הוא כסף. ואם לא תדאגו רגע לוודא שיש לכם איך לשלם את התשלומים שאתם חייבים, הכי פשוט. אז אתם בסוף חס וחלילה עלולים להגיע לאיזושהי בעיה, וזה הדבר האחרון שהיינו רוצות בשבילכם ובשבילנו. אז זהו, זה באמת הסיבה שהתחלתי עם משהו סופר כאילו כסף ופרקטי וכלכלי, כי אין מה לעשות, אי אפשר להתעלם מזה, גם אם בא לנו לעצום רגע את העיניים, ועצמנו למשך שבוע, כאילו ממש הצלחנו לנשום, אבל עכשיו כשאנחנו כן ככה מתחילות ללכת חזרה, אז זה דברים שחייבים טיפול, אבל באמת כאילו טיפין טיפין, קחו לכם חצי שעה, השלב הראשון לא צריך לקחת יותר מזה. זהו, קרין, יש לך פה עוד איזה מילה לסיכום? יש לכם שאלות? אני רואה שקרין, כתבת לי פה, קרין גם נמצאת פה, רשם שיש לך משהו להוסיף? לא, כתבתי שאם בסוף עדיין היא תרצה, אז נגיד. כן, שומעים אותי? שומעים. הלו? כן. נעים מאוד. כן, שומעים. רציתי להגיד שני דברים. אחד, זה בעצם להתייחס, אמרתם, קרין, דיברת לגבי קרין הייתה זרקה, אז היא שנייה הולכת, וקרין שמדברת עכשיו, את רוצה לפתוח את המצלמה, שנראה אותך? אין לי בעיה בכיף, רגע. הנה, רואים אותך. היי. מה רצית להוסיף? נשמח לשמוע. האמת שיותר מניסיון אישי שלי, לגבי מסגרת אשראי, זה תמיד נשמע על כרטיס אשראי, אז אני חושבת שקרין התכוונה למסגרת של הבנק, של הכניסה למינוס. נכון. אז מי שלא מכירה את זה, שווה לבדוק מול הבנק עד איזה מינוס אפשר להיכנס, כדי שלא תקבלו קנס על כניסה למינוס. זה דבר אחד. והדבר הנוסף לגבי המיפוי, בדיוק עשיתי את זה, אז מה שמקל זה ממש להדפיס אפילו את הפירוט כרטיסי אשראי. נכון, אני גם ולהיכנס לבנק. וזהו, וממש לראות, כאילו ממש בולט מה הדברים הקבועים. לגמרי. ונראה לי שזהו, כאילו סתם הרגיש לי כזה שבא לי לשתף לא, מעולה. א', תודה רבה שעלית. זה באמת שתי דגשים חשובים. כשקרין דיברה על מסגרת אשראי, אז היא דיברה על המסגרת של היכולת להיכנס למינוס, וכן, אנחנו רוצים להגדיל את המסגרת הזאת, כי ברגע שאנחנו חורגים, אז הבנקים לא אוהבים את זה, זה יכול להשפיע אחרי זה על היכולת שלנו לקבל הלוואות ודברים נוספים בכלל, כאילו זה ממש נושא קריטי. והדבר השני שקרין פה הציעה, זה באמת במיפוי הוצאות, פשוט תדפיסו חודשים קודמים, זה יקל עליכם משמעותית. תודה רבה לכל מי שהייתה כאן הערב, שניפגש לא יודעת אם שומעים אותי? טובות. קרין, שומעים אותך, כן. רגע, אבל רואים אותך. היי לכולם, אני פה מהממה. זהו, אני בדיוק סוגרת פה את השידור, כי אני רואה שכולם הלכו ככה למד, ואנחנו סך הכל סיימנו. אז אני אגיד תודה רבה לקרין, ותודה רבה לכל מי שהייתה כאן. תעלה הקלטה למתחם ההדרכות שלנו, כך שתוכלו לחזור על הדברים ולוודא שאתם מבינות. וזהו, בהצלחה רבה לכולם. ערב טוב ושקט שיהיה לנו. אמן, בשורות טובות.